לב, הכל פה חלוד, חורים, הנה נפתוח עם קאטר. שימו לב. וואי וואי וואי. הכל פה שבוך. נפתח פה עם קאטר. נוציא את החלודה. זה התיקון אחרי החור, שימו לב איזה חלק, משפחתם, שימו לב איזה חלק, שימו לב פה איזה חלק, שימו לב פה איזה חלק, רק נשאר לצבוע את כל האמבטיה והיא יפה. זהו, תראי מה זה, איזה יופי, חדש, אין לזה סוף, אז עוד 5-6 שנים, 10 שנים, תמיד. משחיזים, צובעים, אין לזה סוף. אתה אומר כל הזמן אפשר לעשות את התהליך הזה עכשיו? 1,000 שנה. יש לי לקוחות, יש לי לקוחות אחרי 8 שנים מתקשרים, אחרי 7 שנים. מה נהיה להם? מה הבעיה? לא משהו מיוחד, נראה טוב. הרבה כאלה אני מגיע, אני אומר לו, חבל, יפה, נראה טוב. אתה יודע, פה, שם, קשקוש קטן. אז הוא מתעקש, הוא רוצה, אתה יודע, את הברק וזה. זה אני עושה. אבל זה, אין לזה סוף. שאם שמת אמבטיה חדשה אחרי כמה שנים, תצטרכי עוד פעם לשים חדשה. פה אין לזה סוף, כי זה מתכת, אין כמו ברזל. אמבטיה אקרילית, פלסטיק על הפנים, אחרי כמה שנים היא נזדקת, כמו דלי. אבל אתה אומר שפה לא יהיה איזה, כי שמת רובה, לא עושים, זה לא סיליקון? לא, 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 קודם כל, סיליקון משחיל, רובה הוא לא משחיל. הוא גם משחיל... הוא לא משחיל, הוא פטריות יוצר. רק מסיליקון. מרובה לא יכול להיות פטריות, זה רובה, את רואה? כן. אין, כי הוא נושם. הסיליקון זה כמו פלסטיק, כמו ניילון כזה, ואז... ואז המים נעמדים שם ונהיה כמו בקטריות. פה לא, אין מצב. עכשיו, לא רק זה, גם עלית, צבעתי מעל הרובה, את לא רואה את הפס? כן. זאת אומרת, גם רובה וגם אפוקסי מעל הרובה. לא, אני מאוד מאוד יקי. מאוד, מאוד. מזלי שלי. מאוד, מאוד. אני מקווה גם שזה יחזיק מעמד כמו שצריך. יחזיק שם.